תלמוד עשר ספירות, דף היום מחלק ו'. אנחנו היום עומדים עמודים תף כף ח' תף כף ט', אנחנו באות ל' ח', ואומנם י' נקודות. ואומנם י' נקודות, הכוונה היא קטנו די נקודים שהשתמשו בכלים די נקודות דסאג, ואמרנו שהם שימשו בנקודים אבל עד מקום הפרסה, אז י' נקודות אלו היו זה על גבי זה, זה על גבי זה ללא תיקון קווים. בתיקון קווים יש ימין שמאל ואמצע, בקו אחד זה הם על גבי זה. כשאין תיקון קווים יש סכנה לשבירה, כי אם יגיע אור חוכמה אין את התיקון קווים שהתיקון קווים יכול לומר אני מעדיף לא לקבל את החוכמה, אני הולך בימין. והשמאל אומר אני רוצה את החוכמה, והימין אומר אני לא רוצה את החוכמה, צריך לבוא קו אמצעי ולהכריע. אז אם אין תיקון קווים ובא אור חוכמה, אז מקבלים את האור ואז נשברים. ואורך שיעור קומתם היה כמו אתה בעולם האצילות. אתה אורך, עוד פעם, היה כמו אתה אורך האצילות ושיעור קומתו. מה זה היה הקומה שלהם? משליש סוף שליש עליון עד סוף שליש אמצעי. זה נעידק, ששם יצאו פרצופי האצילות. דיינו, אם אנחנו מסתכלים מטעם נהידק, אז זה המקום הזה. כל המקום בין מסוף שליש אמצעי דנהידק עד מתחילת שליש אמצעי, בקיצור, בשליש אמצעי דנהידק. שם יצאו הזד הנקודים. עד מקור מאשר הגיעו אותם הנקודות, עד השם הוא אתה עולם הצילות. גם עולם הצילות בהמשך, עוד לא למדנו אותו, הוא יוצא במקום הזה. עתיק יוצא, עתיק דה הצילות, שהוא פרצוף אמצעי יוצא בשליש עליון, די נהידק, וכל עולם הצילות יוצא בשליש אמצעי די נהידק. אחרי כל מה שקרה בשבירות, אז פה יוצא, בשליש האמצעי יוצא עולם הצילות, חנפין, אבא ואימא וזון, והעתיק יוצא למעלה בשליש עליון. משם ולמטה עולם הבריאה, דהיינו, מפה ולמטה, מהפרסה ולמטה, בשליש התחתון, יוצא עולם בריאה, הוא כותב, אבל הוא מתכוון לומר, בריאה היא יצירה ועשייה, כי בריאה הוא העליון, הוא כולל בריאה יצירה ועשייה. עוד למד חטא למטה. יוד באור פנימי, יוד נקודות אלו היו זה על גבי זה. יוד נקודות שאומר כאן, הנה לא נחית כאן לפרש, לא רצה כאן לפרש. אומנם רק זין נקודות התחתונות היו זה למעלה מזה. אבל ג' הראשונות, מהם היו בתיקון קווים, כנודע. רוצה לומר שלא כל הנקודות, אומר, יש את זין תחתונות ויש, אם אני מסתכל על כל עשר הספירות של עולם הנקודים, אז הג' ראשונות, דהיינו הכתר והבבימה, היה להם תיקון קווים. רק לזין תחתונות לא היה תיקון קווים. אז מטעם זה אפשר לומר שלא כל היוד נקודות לא היה להם תיקון קווים, יצאו זה למעלה מזה. אבל גם אפשר כן לומר שגם הזין תחתונות נחשבים לעשר. והטעם שהזין נקודות תחתונות היו בקו אחד, זה למטה מזה, הוא כעניין תיקון קווים יצא בכוח, יצא מכוח עליית נהי לחגת. שנכללו בחינה ב' ובחינה ד' ביחד, כי אז נכללה המלכות בכל ספירה וספירה עד החוכמה, ונתאבה משום זה קו חסד וקו דין בכל ספירה וספירה. מה אומר? אם מלכות עלתה לבינה, אז היא חלקה את המדרגה, חלקה אותה לשניים, לגלגלת בעיניים ואחת לימין ושמאל. צד החסד הוא צד הימין, וצד השמאל הוא אחת שלו שימש במדרגה. אז אומר, עליית מלכות לבינה, היא יצרה בית קווים, בכל ספירה בספירה. ועל ידי הזיווג, המעלה אור חוזר, נתייחדו זה עם זה בסוד הרחמים, שזה קו אמצעי. כמו שהתבר, זה במקומו. ותחילת התיקון, אז זה נעשה בפרצוף הנקודים, שיצא מנקבי העיניים דסג. דהיינו צמצום בית שהיה בית קווים,
וקו אמצעי יצא פעם ראשונה בעולם הנקודים. אבל איפה בעולם הנקודים? רק בגרדה עולם הנקודים ולא בזאת. רק בראש ולא בגוף. אם יש בראש, למה זה לא התפשט לגוף? כי הוא היה עוביות קלושה, ועוביות קלושה הזאת לא מתפשטת לגוף. אבל בראש כן היה זיווג דקה. אומר, אומנם האור הזה לא הגיע אלא רק, כשיש רק, בדרך כלל בכתבים זה אלא רק, או פסיק. לא תמיד עושים את הפסיק, אבל צריך לקרוא את זה כך. אומנם האור הזה לא הגיע רק לאגרדי ניקודים, ולא אל הזין, תחתונות, דניו, רק לראש ולא לגוף. ועל כן נשארו זין הכלים התחתונים בלי תיקון קווים. זאת אומרת, למי היה תיקון קווים? לגרדי ניקודים. ולזד הניקודים לא היה תיקון קווים. וצריך שתדע כאן, כי הכלים דכל פרצוף נעשו מאותם הכלים שבפרצוף העליון ממנו. אחר הסתלקות האורות מתוכם. נשאול? כן, בבקשה. הצמצום ב' הוא שורש לעניין, לקו אמצעי? לא, הצמצום ב' הוא שורש לבית קווים. ואם עושים זיווג, אז יש גם קו אמצעי. אם לא עושים זיווג, אז אין קו אמצעי. זיווג עושים בראש. אז כשנעשה זיווג בראש, אז עשו קו אמצעי. אם הזיווג הזה מתפשט לגוף, הזיווג של קו אמצעי, אז גם בגוף יש קו אמצעי. אם זה לא מתפשט לגוף, אז אין קו אמצעי בגוף, אלא רק בראש. זה מה שקרה בעולם הניקודים. כן. איפה, לאיזה שליש לא ירד? הוא אומר פה, רק לאגר של הניקודים ולא אל הזין תחתונות, שלא יש שם תיקון קווים. זה השליש האמצעי או השליש האחרון? על מה אנחנו מדברים פה? אנחנו מדברים, אם אתה שואל איפה יצאו גרדי ניקודים, אז גרדי ניקודים יצאו במקום שליש עליון דנהי דאק. ואיפה לא היה תיקון של קווים? בשליש אמצעי, על הפרצוף, זין תחתונות או זת דנקודים, הגוף דנקודים, ילביש על שליש אמצעי דנאי דאק, ששם לא היה תיקון קווים. איפה שעולם הצילות? איפה שבהמשך יצא עולם הצילות. אתה רואה פה, אלה, זה נאי דאק. שליש עליון דנאי דאק יצא גר דנקודים, בו כן היה תיקון קווים. שליש אמצעי דנאי דאק יצא זת דנקודים, שבו לא היה תיקון קווים. לכן בו הייתה שבירה. הייתה בו שבירה. השבירה גרמה להם ליפול גם למקום החלל הפנוי. בהמשך עולם הצילות יצא במקום הזד הנקודים, במקום שליש אמצעי דנידק, זה התיקון הגדול בעולם הצילות, שגם בזת היה תיקון קווי. שזה השליש האמצעי. ומה יגרום לכך שיהיה קו אמצעי בשליש התחתון? היה צריך לעשות זה נשמת אדם הראשון. אם היה מחכה עד שבת, עשה באמת עד גם המקום הזה התחלק באמצע, החצי העליון קיבל תיקון קווים, והחצי התחתון, החצי התחתון או יהודה לצורות תחתונות, לא קיבלו תיקון קווים על ידי נשמת אדם ראשון, ואחר כך גם התיקון שהיה למעלה גם התקלקל על ידי החטא, ואז עוד פעם צריך לעשות תיקון. נגיע לחלק חטא ולחלק תת זין, נדבר מזה שם. בינתיים, אנחנו מדברים רק על היחס בין גרדי ניקודים לזדי ניקודים. גרדי ניקודים היה תיקון קווים, זדי ניקודים לא היה תיקון קווים. זאת אומרת שאנחנו מבינים שמה שיש בראש לא תמיד מתפשט לגוף. זה תלוי אם המחשבה היא חזקה או מחשבה לא חזקה. אם יש לך מחשבה, אפילו שהיא נכונה, אבל היא לא חזקה, היא לא עוצמתית, אז היא לא מתפשטת לגוף. אתה חושב על זה ככה בדרך אגב, אז זה לא מתפשט לגוף. אחד הדברים שמחזקים את המחשבה זה דווקא אם אתה מאמין למחשבה שלך. אם אתה מכניס בה גם רגש, אם אתה מכניס בה עוצמה של נפש. אם לא, אז היא לא מתפשטת לגוף. לכן, אחד העבודות החזקות, כמו שאומר האדמו"ר מפסצנה, זה שאדם צריך לחזק את המחשבה שלו. שהמחשבה שלך תהיה מספיק חזקה ולא תהיה כמו עלה נידף ברוח שכל רגע אתה מחליף את דעתך. אז זה לא סתם להתעקש על העמדה שלך, אלא לחזק אותה עם כוח של אמונה. הלאה. ובזה, וצריך שתדע כאן, כי הכלים בכל פרצוף נעשו מאותם הכלים שבפרצוף העליון ממנו. אחר הסתלקות, האורות מתוכם. דיינו, בפרצוף אב,
הכלים שלו, הם נעשו מהסתלקות, הכלים הרקנים, דגלגלת. ובזה תבין אשר הכלי של עשר ספירות הנקודים נעשו מהפרצוף הקודם. מי זה היה הפרצוף הקודם לעולם הנקודים? סג. אבל סג, תאמים דסג יצא עד הטבור. ועולם הנקודים יצא למטה מטבור. מי יצא למטה מטבור בעולם בסג, בפרצוף סג? נקודות לסג. לכן הכלים הרקניים מנקודות לסג הם אלה ששימשו בעולם הנקודים. אז זה אומר מהתת תחתונות לסג. מי זה תת תחתונות לסג? נקודות לסג. שנמשכו למטה מטבור ונסתלק האור מתוכם בעת צמצום נהי דאק. צמצום נהי דאק, לא הנהי דאק הצטמצמו. נהי דאק זה שם של מקום. באמת הצמצום הזה, כמו שאומר בפתיחה, צמצום לא היה באק, הצמצום היה בנקודות דסג. אז זה צמצום במקום נהי דאק שהיה בנקודות דסג. ולפיכך, כיוון שבאסג, כוונה בנקודות דסג, עדיין לא היה תיקון קווים. על כן יצאו הזין כלים תחתונים בקו אחד. זאת אומרת, הרשימות שבאו משם, מעולם הנקודים, היו בקו אחד. מנקודות דסג היו בקו אחד. אם אתה רוצה שלא יהיה בקו אחד, אז אתה צריך לעשות תיקון. אתה לא יכול להגיד, בראש, הם גם יצאו בקו אחד, הם גם באו מעולם הנקודים, אבל שם היה זיווג. כדי שיהיה גם בגוף, אז צריך להיות זיווג גם בגוף, כדי שיהיה תיקון קווים בגוף. אבל לא היה. למה לא היה? כי הייתה מחשבה חלשה. מחשבה עם עוביות קלושה, לא עם, עם רצון לא מספיק חזק. יוצא שאם אנחנו רוצים שיהיה רצון מספיק חזק, אז אנחנו צריכים לחזק את הרצון הזה. איך מחזקים רצון? איך מחזקים רצון? מכניסים בו רגש, אבל רגש קבוע, לא רגש משתנה. אם זה רגש משתנה, אז גם המחשבה הופכת להיות מחשבה שהיא משתנית. אבל אם הרגש הוא רגש קבוע, גם אם יש רגש משתנה, אז המחשבה היא מאוד מאוד חזקה, אבל לאותו רגע. ואז יוצא בצורה אימפולסיבית, וזה באמת משפיע חזק על הלב. אבל אחר כך זה מתפרץ, וזה מתנפץ, וזה הולך לכיוונים פחות טובים. אומר, אבל הגר שקיבלו מהזיווג שבניק ועיניים יצאו בתיקון קווים. עכשיו, לתיקון קווים לא מספיק רק שיהיה זיווג. צריך שכוח ההשפעה יהיה מעורב בזיווג. לאיזה ספירה יש את כוח ההשפעה? לבינה. אז בינה צריכה להיות מעורבת בזיווג. בראש היה בית דית לפשוט. לכן אפשר היה לעשות תיקון קווים מהכוח של הבית דית לפשוט. בקטר היה בית דית לפשוט, עצם בית דית לפשוט. באבא ואמא היה התכללות מבית דית לפשוט. בזין תחתונות לא היה בית דית לפשוט. לכן לא היה תיקון קווים שם. ואף על פי שגם הזין כלים תחתונים לקחו גם כן מסתכלות עיניים באחר, אין הערה קטנה זו מספקת להם לתיקון קווים. אומר, אבל גם הם קיבלו הערה מהראש. גם הזין תחתונות, אומר, נכון. קיבלו הערה. אבל הערה שלהם הייתה רק הערת כלים, רק אור הנפש, ולא היה להם שם שום דבר מבית התלבשות. גם מאלף לא היה להם. כל שכן מבית התלבשות לא היה להם. אז הם לא קיבלו תיקון קווים. בקיצור, נסכם את הקטע הזה. בראש יש תיקון קווים, בגוף אין תיקון קווים. הגוף הוא הזין תחתונות. הלאה. שיעור קומתם היה כמו אתה, אורך האצילות, ושיעור קומתו. כך כתוב למעלה. כי משיתו, מה הוא אומר? ש... הקומה, השיעור קומה של זין תחתונות הנקודים, היה כמו כל עולם הצילות. כי משיתוף בבחינה ד' בבחינה ב' בהתקללותם יחד, נתאבה נקודת הצמצום החדשה בעולמות. דיינו במקום בחינה ב' של העשר ספירות דסיום. מה זה במקום בבחינה ב'? בנקבי עיניים. שהפרצוף הראשון שיצא במידת הסיום החדש הוא פרצוף הנקודים. אני אומר את זה עוד פעם ועוד פעם, אבל כדאי לזכור את זה. הרי כבר בנקודות דסג היה צמצום בית, אז למה הוא אומר לי פעם ראשונה בעולם הנקודים? תשובה? מה התשובה? מה? זיווג ולא זיווג.
בנקודות השג לא היה זיווג על צמצום ב'. בעולם הנקודים היה זיווג על צמצום ב'. לכן, זה פעם ראשונה שהיה זיווג על צמצום ב'. על זה אנחנו שואלים, רגע, אבל גם בסערות היה זיווג על צמצום ב'. לא רק בנקודות, כן, אבל זיווג זה בכוח. זה עוד לא בפועל. זה עוד לא פרצוף חיצוני. זה בתוך מסגרת סג. ומה שיותר גדול בסג זה צמצום א', אז זה חלק ממנו. זה לא משהו עצמאי. לכן בעולם הניקודים, שם אנחנו אומרים שפעם ראשונה יצא לפועל זיווג על צמצום ב'. אז גם שזה יש זיווג וגם שזה לא עשרות, כי עשרות רק היה בכוח. אוקיי? לכן הוא אומר שפעם ראשון שיצא במידת הסיום החדש זה בעולם הניקודים. ואחריו כל פרצופי הצילות. באותו המקום, מנקודת הצמצום הישנה שהיה שוב בעולם הזה, עד לנקודת הצמצום החדש, הוא הנקרא ג' עולמות בריאה, יצירה ועשייה. דיינו, איפה היה הסיום הישן? איפה היה הסיום בעולם אדם קדמון? בנקודת סיום רגלין. ואיפה הסיום החדש? במקום הפרסה. מה? נקודת הסיום בעולם, בעולם הגלגלתה היה בנקודת הסיום. נקודת הסיום החדשה היא בפרסה. אומר, בין שתי הנקודות האלה, בין נקודת הסיום לבין הפרסה, יצאו עולמות בריאה, יצירה ועשייה. עולמות ביה. ופה יצא עולם הצילות. פה יצא עתיק. כן, בבקשה. רגע, נגמור את השורה הזאת, נגמור את הקטע הזה, את למד חט, ואז תשאל. ומתוך שהם עומדים במקום הזה שלאחר נקודת הצמצום שנתחדש. על כן נקרא ג' עולמות הללו, ג' עלמין דה פירודה. איזה ג' עלמין דה פירודה? עולמות בריאה, יצירה ועשייה, כי הם נמצאים למטה מנקודת הסיום החדשה, למטה מהפרסה. לכן נקראים נפרדים. וזה אמרו שקומת הנקודים, קומת הנקודים הכוונה היא בקטנות, וקומת עולם האצילות, אורך אחד לשניהם. שם למטה עולם הבריאה, הכוונה בריאה, יצירה ועשייה. רק מיקם לנו את העולמות, וסיפר לנו בקטע הזה, שעולם הצילות הוא בשליש אמצעי דנידק, ששם יצא זד הנקודים, ועולמות בריאה, יצירה ועשייה, מתחת לפרסה, במקום שהוא בין בית הסיומים שנוצרו, סיום די צמצום א' וסיום די צמצום ב'. זה היה לנו מפרסה ולמטה, וכל הכוח של הפרסה, שכוח דין, שולט עליהם, כי כל כוח של דין פועל ממקום ממצור ולמטה. בבקשה, עדיאל. למה זה שאין תיקון קווים בזד הנקודים, זה גורם לשבירה? באק לא היה תיקון קווים. באק לא היה תיקון קווים, אבל היה מסך. פה מה? אין מסך. אין מסך, וגם מלכות עלתה לבינה. ומלכות שעלתה לבינה, היה שיגים ואסור לקבל במלכות שעלתה לבינה, באותה מלכות של סיום רגלים. אבל את כל ענייני השבירה עוד לא למדנו, אז אין טעם לשאול על זה בפירוט, אבל אנחנו רק יודעים לפחות ששם לא היה תיקון קווים. עוד למד תת. ואומנם, אלו יוד נקודים היה רב מאוד, וגם נתווסף בהם אור עליון. מה נתווסף בהם? מבחינת גדלות, הנחשב לתוספת. וזה אור עליון שבא מפרצוף אבסק שלמעלה מהצמצום, למעלה מעולם הנקודים. הרי כל אור בא מהעליון, אבל פה הגיע אור עליון שהוא עליון לעצם הפרצוף. לא הגיע אור במידה של הפרצוף הזה, ולכן התווסף להם אור עליון, ולא היה בהם כוח לקבל. היה אורות גדולים של צמצום א', בכלים קטנים של ג' בחינות. אתם זוכרים בעוד כפוו למדנו שהתגלגלת ועיניים של כל הראש לקח, מי לקח? ראש א' יסוד, אין פה עתיק, ראש א' יסוד. וכל כתר ואבא, כתר ו... ראש א' יסוד ב... כל הראש דה נקודים הוא התחלק. גלגלת בעיניים לקח ראשה לפיסות, למעלה מיטה, בורדיאק. וכל כתר והבבים, השם הראש דה נקודים, לקחו רק את האחר. ולכן אמר לנו שכל הכלים שיש הם רק שבע כלים.
זאת אומרת שהכלים הם כלים קטנים, בגלל שהראש הוא ראש קטן, הראש הוא רק של החאפ. ועכשיו בא אור על זיווג של ד' ג', שזה אור גדול, ובא אור גדול לכלים קטנים. זאת אומרת, למה כלים קטנים? הם כלים של זאת. כן, אבל זה כלים שלא יכולים לקבל הערה יותר מאשר הראש שלהם. והראש שלהם הוא ראש של קטנות, אין ראש של גדלות פה. והרי למדנו שיסוד לא מצטרף למדרגה בגדלות. אז הם נשארו ראש קטן, ובאים אורות גדולים, ובאים לכלים קטנים, אז הם נשברו. ואם תגיד, הרי הכלים האלה הם כלים מנקודות הישג, זה כלים גדולים. אני אגיד לך לא כך. גם מה שבא מנקודות הישג, בא רק מחזה ולמעלה זה נקודות הישג, ולא מכל נקודות הישג. זה מי שרוצה לחקור עוד בפנים. ולא היה בהם כוח לקבל. ואז אותם הכלים, זה עד הנקודים, מתו. מתו, נפלו מתחת שליטת המקבל בעמלת לקבל, מתחת לפרסה. זה נקרא מוות, פירוש. שירדו למטה, למקום שהוא אתה, עולם הבריאה. וירידה זו, מתחת לפרסה, שם יש שליטה של הקליפות, הייתה מתתן. ואומנם אין זה רק בזין נקודות תתאין, לא. אין זה, צריך לומר, אין זה, אלא רק בזין נקודות תחתונות, בזד הנקודים. כי גר, היה כוח בכלים שלהם לקבל אור שלהם. איזה אור שלהם? אור הקטנות. זה מה שאומר, היה בהם כוח לקבל. אבל אור הגדלות גם התבטל מהם. רק מכיוון שלא נצרח בשל השבירה ולא מחמתם. זאת אומרת, למה התבטל מהראש אור של גדלות? כי הם לא צריכים את האור הזה. כי ברגע שהייתה שבירה וחזר לקטנות, אין למי להעיר, אז הם חזרו גם לקטנות. אבל לא בגלל שהייתה בהם שבירה הם חזרו לקטנות. כי לא היה למי להעיר, אז חזרו לקטנות. לא היה נצרח. זה יוצא שהראש לא נשבר, לא בגלל שהחפץ חסד שיש בו, אלא בגלל שהוא פה ממטה למעלה. לא, אבל האור בא ממעלה למטה. אבל איך דלת ג' שבאה למדרגה לא מבטל את החפץ חסד הזה? אם זה היה בגלל שהראש הוא גם נפח את דלת ג' הוא גם פשט ממעלה למטה. אם לא היה לו חפץ חסד, הוא היה אולי מתחבר, היה מבקש אור הבשג למדרגה שלו. אתה צודק שיש גם טעם שראש לא נשבר כי עומד ממטה למעלה. אז לכאורה שום ראש לא צריך להישבר, כי הוא פועל ממטה למעלה. זה אחד הטעמים למה בכלל יכול היה לבוא אור הבשג לשם. אבל חוץ מזה יוצאים שם גם כלים. למשל, למה החאפ דה כתר, שהוא כלי, הוא ממעלה למטה, למה הוא לא נשבר? למה החאפ של אבא ואמא לא נשבר? החאפ הם מצטרפים לראש. אבל היה להם גם החאפ בגוף. קודם כל, החאפ דה כתר הוא בכלל ההתפשטות של הראש, הוא כתר הוא זכר. צריך לקבל מאבא ואמא. היה ראש מקבל מאבא ואמא. עדיין לא ברור לי, מה הסיבה, מה הטעם שהראש לא נשבר, אם זה בגלל החפץ חסד שיש בו, או בגלל שהוא פה למטה למעלה? גם וגם. האם חפץ חסד מגן על אור של ד' ג' או חפץ חסד ב' א', ורק הערה, התקללות של הערת חפץ חסד? מדלת ג', לא מבית א', מדלת ג'. בית א' לא צריך הגנה. בית א' לא צריך הגנה, יש לו מסך. רק אם בא אור גדלות והוא היה מתנהל כגדלות, למשל, למה אב, פרצוף אב, לא מקבל אור היחידה? יש לו הגנה, יש לו צמצום על אור היחידה. אז גם פה היה צריך להיות צמצום על כל אור שהוא גבוה למעלה מהמדרגה. אז אם לא היה חפץ חסד, אז הוא גם היה נשבר. הלאה. אך הזין כלים של הזין תתאין הם אשר מתו וירדו במקום שהוא עתה הבריאה וזה מתתן. אמנם זמן מתתן היה, זמן זה רק כמונה גובה קומה, כן? וזמן מתתן היה כאשר יצאו בסוד נקודים. כי כאשר יצאו בסוד נקודים, שיהיו אותן יחד בכתר נכללים, שמשם יצאו ונחלקו ליוד ניקודין, אז היה יציאתם ומתו תכף. כמו שנדבר בהידרה, כאן נזיקין. דאגתיש,
אומנה בפרזלה, שאומן מקיש עם הברזל בסדן, ונפקי זיקין, ויוצאים זיקין שלו, ודחין לאלתר, ונכביעים מיד. זה נקרא ניצוצין. נראה לה מתת למטה. נתווסף באמור העליון. כי מלבד שהיה להם מתחילת הצילותם, על מי נאמר נתווסף לאמור העליון? אלו יוד ניקודים, אומר האור שלהם היה רב מאוד. למה? הרי יצאו בקטנות, בית א', אומר נכון. אבל האור שלהם היה גדול מאוד, כי נתווסף בהם אור עליון, אור של גדות. כי מלבד שהיה להם מתחילת הצילותם, שזה הקטנות, מהזיווג של נקווה עיניים בקטנות, שזה נקרא עיקר הצילותם, הנה הגיע להם עוד פרצוף שלם דגדלות. על ידי הזיווג די הפסק, שיצא על דלת ג' שאור הראשון, אור הקטנות של בית א', נקרא בשם עיקר הצילותם. ואור הבית נקרא בשם תוספות, אור הבית של ד' ג'. וזה המרון, נתווסף בהם אור העליון. אז הבנו מה שכתוב למעלה, נתווסף בהם אור העליון בעולם הניקודים, זאת אומרת שיצא בהם גם ד' ג', גם גדלו. ולא היה בהם כוח לקבל, למה? כי הכלים היו קטנים, כלים של צמצום ב', שהראש מכיל רק אחף, אתה גלגלת בעיניים, נשאר בראשה לפיסות. אז הכלים היו קטנים מאכל אור הגדול האור שבא בבחינת התוספות, כי האור הזה היה מבחינת גר, והכלים שלהם התחילו מבינה ולמטה, ועל כן לא נתקיימו עד שבא המה החדש וחיבר אותם עמו. ונתגדלו הכלים, ואז נתקיימו כמו שהדבר במקומו. אז אולי נגיד שני דברים פה, למי שקצת למד יותר. אם אנחנו אומרים שהכלים דנקודים באו מנקודות דסאג, אז למה אני אומר שיש כלים קטנים? הם באו מכלים של נקודות דסאג, זה כלים של צמצום א'. אם אני רוצה לומר שהכלים התפשטו מהראש, הרי בקטנות, זה הדנקודים, לא התפשטו מהראש. לא היה התפשטות מן העובד. אם אני רוצה לומר שבגדלות הם התפשטו מהראש, אז בגדלות, היה להם זיווג של גדלות, מה הבעיה? תשובה, זה נכון. באמת, רק בקטנות הם באו מנקודות דסאג ולא הייתה בעיה, אם היו רק הכלים האלה והם התפשט אור לכלים האלה, אבל הבעיה היא שהם התפשטו לכלים של התפשטות מן העובד שבא מהראש. והכלים האלה הם שנשברו. וההתפשטות מהראש עשו זיווג על צמצום א', אבל בכלים שהיו רק אחף של הראש, כי ראש הלפיסות לא הצטרף לזיווג הזה. לכאורה, לא קרה, אבל לכאורה, אם ראש הלפיסות היה מצטרף לזיווג, היה להם אור הפסק, והיו עושים את הזיווג שלם, היה הכל בסדר, פשוט לא הצטרף. אז נהיה ראש קטן, עשה התפשטות מן העובה עם כלים קטנים, אבל האור היה אור גדול, ולכן הקראתה השבירה. כי האור הוא אור של הפסק. מה פתאום הוא עיז לעשות זיווג כזה גדול על כלים כל כך קטנים של ראש? פה הייתה טעות, זה נראה בהמשך. אבל צריך להבין שהיה פה כלים של התפשטות מיני ווי, של זיווג בראש, שהראש היה קטן. זה כמו ילד קטן שפתאום מרגיש גדול כי נתנו לו אור גדול. נתנו לו מכונית והוא קטן והוא נוסע במכונית ועושה תאונה. אבל הוא מרגיש, אני כבר גדול. מזה רוב התיקונים. החינוך נתקל בבעיות גדולות של קטנים ושל גדולים. גם של חסידים, גם של תלמידים וגם של ילדים. מה הטעות הכי גדולה? מה? הקטן חושב שהוא כבר גדול ויודע יותר טוב מהגדול. ולא רוצה להתבטל. לא צריך לעמוד כבר כשהמורה נכנס. למה לא צריך לעמוד? אני כמו המורה. מה ההבדל ביני לבין המורה? גר, הלאה. גר, דיינו הראשים של מצב הקטנות, כתר והבבימה, היה כוח בכלים לקבל אור שלהם. עוד עניין, אמרתי שתי דברים, אז אמרתי אורות גדולים בכלים קטנים, והסברתי מה היו הכלים. עוד דבר קשה, הרי באצילות יש גם כלים קטנים. אלא שם,
הם נגדלו על ידי, הכלים נגדלו על ידי החב דעלייה, וזין תחתונות דבינה הוציא הרבה כלים נוספים, שהם מעין זון מצד רות חיה ויחידה, אבל במסגרת הבינה. כן? מי שלמד שם החב דעלייה, זה ייתן לו תשובה לשם, אם לא תמחקו. הלאה. גר היה כוח בכלים לקבל אור שלהם. היינו אור שלהם דייקה. מה שהיה להם מתחילת הצילותם, דהיינו אור א', הנעל בדיבור הסמוך. אבל אור הבטא נקרא בשם תוספות, הנה הוא לא נתקיים בהם, לא נתקיים גם בגר. והיה ביטול אחוריים דאב אבימה, ואף גם דני דקטר שמביא הרב, מה הוא אומר? אומר שגם אור הגר לא נתקיים. זאת אומרת, כשעשו זיווג דקה, מגיע אור הגר, עושים עליו זיווג דקה, אור הפסג, עושים עליו זיווג דקה בראש, ואז יש שבירת כלים. הוא אומר, גם האור הזה שהיה בראש נסתלק. הוא אומר, למה שיסתלק האור בראש? שהמשיכו לעשות זיווג דקה בראש. הוא אומר לו, גם הוא מתבטל. למה? לא בגלל חוסר כוח. יש להם חפץ חסד, אין להם בעיה. אלא שלא נצרח, כי הכלים די גוף נשברו. ואין לצורך מי לקיים את הראש לגדלות. בגלגלת, למשל, כשהיה זיווג דקה, ואחר כך היה ביטוש, ולא היה כוח לקבל בגוף, האור בראש לא הסתלק, האור נשאר בראש. ונמשיך לעשות זיווג דקה בראש. אבל פה הכלים נשברו, אין תקווה יותר לכלים האלה. אם אין תקווה לכלים, חוזרים למצב הקטנות. אם הם לא היו נשברים והיו נשארים שם הכלים, היה ממשיך להיות זיווג דקה בגדלות בראש. לא הייתה בעיה. וזה נקרא ביטול אחוריים דאב אבימה, ואפגם דני דקטר שמביא הרב. זאת אומרת, בראש יש ביטול, דהיינו הפסקת הזיווג דגדלות, ובגוף, בזין תחתונות, יש שבירה. כאשר יצאו מסוד הרקודים... זה נקודים, עדיין, זה שהוא לא נשבר, אם נגיד שזה היה בגלל החפץ חסד שיש שם, אז למה נקוד עסק שהתפשט למקום הזה של דלת ג' עשה צמצום ב' ופה, כביכול, הבית א' הזה, התיקון הזה של הבית, של הבית התלבשות, של הערה מהבית, בהתקרות של הערת בית התלבשות, כאילו מגן עליו מאור כזה של דלת ג' איך זה יכול להיות? אם שם בנקודת הסגן פחדו, אז פה הוא לא מפחד. לא הבנתי את השאלה. איך הבית התלבשות שהוא, החפץ חסד הזה... הוא חשב שהוא יכול לעשות זיווג על גדלות, כי הוא הוריד את האחפ על ידי אור הפסד. אבל עכשיו שבאו דלת ג' שישבור אותו, את הראש גם. כאילו אם זה הסיבה, אם זה אתה... יש לו חפץ חסד. איך? אבל גם נקודת הסג שהתפשט למקום הזה, הוא התפשט עם בית דוביות. הוא התפשט למקום דלת גלים עם בית דוביות. נכון, היה לו חפץ חסד שם. היה לו בית התלבשות, זה לא היה לו זיווג על חפץ חסד. לכן פחד, עשה צמצום בית. בא לראש, עשה זיווג, עשה תיקון קווים. אחרי שעשה זיווג על חפץ חסד, גם יבוא אור הפסג, לא שובר אותו. אז הרב אומר שבעצם חפץ חסד זה תיקון לכל אור שלו שבא. נכון. אם אתה חפץ חסד, לא משנה מה יביאו, יגידו לך, אני אתן לך מיליון דולר. אבל אם אתה חפץ חסד, זה לא, אי אפשר לשבור אותך. אבל אם החפץ חסד הוא מדרגה נמוכה, רק על בית א', זה לא חפץ חסד שכל... זה לא משנה באיזה מדרגה. זה לא משנה? לא. גר, הלאה. איפה הגענו? כאשר יצאו מסוד הקודים וכו', נחלקו ליוד נקודין, עד היצאתם ומתו תכף. כי מתחילה באו כל האורות ונתקללו בכלי דקטר, הכוונה בראש דקטר. זה נקודים. וכלי זה עדיין נחשב לעקודים, כלומר לבחינת פרצוף סג, משום שיש בו בחינה בדית, לפשוט. ויש בו עצמות אור האוזן. אמנם אחר כך מתוך הערת יסוד דאק, שעלו ונקודה לביקוש. ועלו גם את הזד הנקודים לאבבים על בחינת דעת. ועל ידי כך חזרה הבינה, החזירה הבינה פניה לאבא, ועשתה עם אבא זיווג פנים בפנים, אז כבר התקבלה אור חוכמה, אז התפשטה מנעובי בגדלות, שזה גרם לשבירה. זה דבר גדול מה שקרה פה, נתפשטו נעי דקטר הזה לתוך אבא ואמא, ושבו אבא ואמא פנים בפנים, ונזדווגו, זה היה פה תהליך שלם, הוא מתאר את זה... בקיצור, נלמד את זה בחלק זין יותר. ונזווגו בסוד אמן, דהית אתה בסוד נקודה, ונתיל אבא, ונעשה זיווג הגדול בסוד הסתכלות, אין אין דאבא ואמא.
מה זה הסתכלות העינין? הסתכלות זה זיווג דעקה, עינין זה חוכמה, אבא ואמא, בן אבא לאמא, חוכמה בינה, פנים בפנים. זה אומר זיווג פנים בפנים על חוכמה, זה נקרא הסתכלות העינין, זה אבא ואמא, זה בזה. ואז כאשר נתפשט האור הגדול הזה, ממעלה למטה אל הכלים די ניקודים, לזאת, דיינו להתחלק ליוד ניקודים כל כלי וכלי, הייתה כלולה מיוד, כי אני לא יודע בסוד שחר ניצוצין, תכף נשברו ומתו. איך? בסוד כאן הזיקין, דייקתי שום לה בפרזלה, כמו שמכה בפטיש, בקרונס, ואז יוצאים זיקוקים, כמו שעושים בהלחמה, יוצאים זיקוקים, ונפקה, ויוצאים זיקין, יוצאים זיקוקין, זיקין כאלה, ודאחין נכבים לאלתר מיד, והם שח זיקין, שח ניצוצין. כי כל מלך כלול מן דלת בחינות. איזה חוכמה בינה תפארת ומלכות? זה הגוף, כל מלך זה הגופים. ובכל בחינה הייתה בה 10 נקודות, הרי 40 זיקין לכל מלך, והם 8 מלכים. הרי חטא פעמים מהם הוא שח. יש עוד סוגי חשבונות. וזה סוד, שאר הניצוצים הנזכרים בכל המקומות, כמו שהתבהר עוד במקומו. טוב, אנחנו נעצור כאן, נעשה סיכום. כן, בבקשה. רב, שאלה על חצי ראשון של השיעור. בהתלבשות זה לא מפריע לתיקון קווים. למה? בין דאוביות לא מפריע לתיקון קווים? בהתלבשות, בראש. לא מפריע, זה מה שעוזר, מה לא מפריע? זה אביות קלושה, אלף דאוביות. זה אביות קלושה, אני מדבר על אבא ואמא וכתר. אני לא, ממש לא מצליח להבין מה אתה אומר, סליחה, אבל ממש לא, לא יודע איך זה קשור אפילו. אני שואל על חצי ראשון של השיעור, עוד למטט, שרב הסביר שיש הבדל בין ראש לגוף, וגוף אביות קלושה, ולכן צמצום בית לא תופס שם. על זה לא אמרתי בגלל אביות קלושה צמצום בית לא תופס שם. בגלל אביות קלושה לא מתפשט לגוף, זה מה שאמרתי. לא מתפשט לגוף. נכון. עכשיו, בראש אני רואה שיש אותה אביות. על ראש אני מדבר, כן, על ראש בית א', ראש בית א', לא מתפשט לגוף. ראש א', אבל למה בראש עצמו יש צמצום ב'? למה יש צמצום ב'? כי זה הרשימות שבאו מנקודות לסג. אבל גם שם יש אביות קלושה בראש, אותה אביות בית א'. זה האביות שיש שם, לא גם שם, שם יש אביות בית א'. נכון. אז למה זה לא מפריע לתיקון קווים? זה מה שעושה תיקון קווים. בגלל שיש בית התלבשות זה מאפשר תיקון קווים. כי זה מידה של השפעה. אבל א' אביות זה אביות קלושה, זאת אומרת, למה אין שם... הבעיה של אביות קלושה, לא בגלל אביות קלושה אין תיקון קווים. בגלל אביות קלושה אין התפשטות לגוף. אם א' מתפשט לגוף יחד עם הבית התלבשות, אז הבית התלבשות היה עוזר לעשות תיקון קווים גם בזה. בגלל שא' התלבשות לא מתפשט לגוף, אז הבית לא מתפשט איתו. אם הוא לא מתפשט לגוף, אז אין את הכוח של בית התלבשות כדי לעשות תיקון קווים. אז הבנתי. תודה. אוקיי, בשאלה שלך, אתה הבנת קודם שמה שעושה את התיקון קווים זה א', אבל א' לא עושה תיקון קווים. אוקיי, סיכום. מה למדנו היום? אנחנו עושים סיכום לחלק ו', שיעור 22, עמודים כ"ח עד כ"ט. למדנו היום שיש הבדל בין ראש דה נקודים לגוף דה נקודים בעניין התיקון קווים. מה זה תיקון קווים? בעולם אדם קדמון היה גלגל תא הפסג יצאו בקו אחד. קו זה למעלה מזה. אין ימין שמאל ואמצע. מתי יש ימין שמאל ואמצע? רק כאשר היה צמצום בית ומלכות עלתה לבינה,
אז יצא קו ימין, שזה גלגל תו עיניים, שאומרים, אני רוצה רק השפעה. ויצא קו שמאל, שאומר, אני רוצה רק קבלה. למה זה קרה? כי כשמלכות עולה לבינה, היא מחלקת את הרצון לקבל לשתי בחינות. לרצון לקבל, ששם מורגש הרצון לקבל, ורצון לקבל, ששם לא מורגש הרצון לקבל. כי אם יש לנו כתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, אז כאשר יצא צמצום ב', הוא חולק את המדרגה לשניים. כל זה, זה רצון לקבל. אבל כתר וחוכמה, זה רצון להשפיע, שברצון לקבל, תכף אני אסביר למה, והבינה תפארת ומלכות זה רצון לקבל שברצון לקבל. למה זה? כי מדלת בחינות דור ישר, כתר זה כולו השפעה, חוכמה, אור והקליבה הוא כאחד, אז עוד לא היה הרגש של רצון לקבל. בבינה שרצה להשפיע כבר היה הרגש של רצון לקבל. אמנם לא לעצמה, אלא רצון לקבל בשביל התחתונים, אבל היה כבר הרגש של רצון לקבל בבינה. היה הרגש עצמי, ותפארת כל שכן ובמלכות. זאת אומרת, כל איפה שהיה הרגש עצמי, אז היה הרגש של רצון לקבל, לכן הכלים האלה נבחנים לרצון לקבל. כתר וחוכמה נבחנים לרצון להשפיע שברצון לקבל, כי הכל מדובר מהרצון לקבל. יוצא שהרצון לקבל הוא נבחן לימין, הרצון להשפיע נבחן לימין, והרצון לקבל נבחן לשמאל. לכן מלכות שעלתה לבינה ועשתה פה את הפרסה, וחלקה את כלל המדרגה לכתר חוכמה בינה תפארת מלכות, חלקה אותם לימין ושמאל. אז צמצום ב' גרם לימין ושמאל. בצמצום א' זה לא היה, כי צמצום א' המלכות עומדת למטה, המסך עומד למטה, כשהמסך עומד למטה, כולם רצון לקבל, יש קו אחד, אין בעיה, יש מסך, אפשר לעשות זיווג דקה. אבל פה יש כבר שתי בחינות, יש רצון להשפיע ויש רצון לקבל. זה נקרא בית קווים. ואיך הם הסתדרו? הם הסתדרו כך שיש שמאל ויש ימין. עכשיו השאלה היא אם אנחנו יכולים לעשות קו אמצעי. הקו האמצעי צריך לכלול ימין ושמאל יחד, מעורבים. בשביל זה צריך לעשות זיווג שקוראים לו בחינת דעת, דעת המזווג. אם יש דעת המזווג ביניהם, אז יהיה ביניהם אפשרות לעשות קו אמצעי. אם לא, לא יהיה. אבל כדי לעשות קו אמצעי, השמאל צריך להיכנע. השמאל לא יכול להיכנע אם אין כוח של בינה. איפה שיש כוח של בינה, יכול לעשות זיווג של קו אמצעי. איפה שאין כוח של בינה, לא יכול לעשות זיווג של קו אמצעי. עכשיו אנחנו הולכים לראות מה קרה בעולם הניקודים. ששם פעם ראשונה, של זיווג על צמצום ב', אז הוא אומר, בעולם הניקודים, היה לנו בראש, היה בית א', אז היה בית התלבשות, היה בית קווים, היה זיווג, והיה תיקון קווים. זאת אומרת, בראש יש לנו תיקון קווים, אבל בגוף אין תיקון קווים. למה? למה הזיווג של הראש, שהיה לו בית התלבשות, לא התפשט לגוף, ועשה גם בגוף תיקון קווים? התשובה היא, כי היה פה בית א'. בית א', זה אומר שהזיווג שצריך להתפשט לגוף, שהוא אבא ואמא, לא התפשט לגוף. לא התפשט מנהווה, כי יש אוביות קלושה. אם הוא היה מתפשט לגוף, אז הבית התלבשות הזה היה גם יחד איתו מתפשט לגוף, כמו שכל התלבשות מתפשטת יחד עם האוביות, אבל הוא לא התפשט לגוף. בגלל שהוא לא התפשט לגוף, אז הגוף לא קיבל את הבית התלבשות, אז לא יכול היה לעשות תיקון קווים. אז הוא יצא בקו אחד. בקו אחד, ואז אין לו כוח של השפעה. כי לעומת זאת, בראש יש תיקון קווים. אז עד לפה אנחנו מבינים שיש הבדל בין הראש לבין הגוף. עוד הוא מספר לנו שבראש, כל הראש יצא במקום של שליש עליון דנהידאק. זאת אומרת שהשליש עליון דנהידאק כבר התקן. הרי כל מה שעשינו, כל מה שעשינו בצמצום ב', אמרנו שמלכות של צמצום א', בצמצום א' עשינו זיווג דקה
ועד הטבור הצלחנו לתקן. אבל מטבור ולמטה לא הצלחנו לתקן. למה לא הצלחנו לתקן מטבור ולמטה? כי לא היה כוח. בא צמצום ב' ואמר, עכשיו אני רוצה לתקן גם למטה מטבור. ולמטה מטבור צריך כוח מיוחד, כוח של צמצום ב'. וכל צמצום א' תיקן למעלה מטבור. נקודות הישג ירדו למטה מטבור ואפשרו תיקון למטה מטבור. למטה מטבור מתחלק לשלוש שלישים. אז השליש העליון התקן על ידי ראש די נקודים. מה שיצא אחר כך, ראש די נקודים, ראש די נקודים תיקן כבר את השליש העליון. זד הנקודים היו צריכים לתקן את השליש האמצעי. לא תקנו את השליש האמצעי, להפך, נשברו. למה? כי כשבא אור גדול, הוא גרם לשבירה של זד הנקודים. לכאורה הראש כבר מתוקן, אבל לא יכולה לקבל את הערה. למה הייתה שבירה? ממה נבע שבירה בזד הנקודים? אז הוא מספר לנו שבזד הנקודים, כשבא ועשה זיווג דקה מבחינת זד הנקודים, אז עשה זיווג על גדלות. אבל כל הגדלות הזאת הייתה רק על הבסיס של כתר ואבבימה, כי ראש א' יסוד לא הצטרף אליהם. ואז נשאר ראש שכולו אחאפ. עושה זיווג על גדלות, על גלגלת הביניים ואחאפ, אבל רק של החאפ של הראש הכללי. ולמדנו בעוד קוו, שאם עושים זיווג רק על החאפ של הראש הכללי, אז זה בעצם קטן, שעכשיו מרגיש שאני גדול. אז באמת הראש לא נשבר כי היה לו תיקון קווים, אבל הגוף נשבר. התפשט אור גדול לכלים קטנים. מה? למה הוא התבטל? היה שם תיקון קווים. הוא נשבר, הוא התבטל, אבל למה? למה הוא התבטל? כי לא היה למי לתת את האור, כי הגוף נשבר. באמת בגלגלת, גם אם האור הסתלק, גם אם הכלים כבר לא יכלו לקבל אור אחרי הביטוש, האור בראש לא הסתלק. אותו דבר בפרצוף אב. לכן פרצוף אב ממשיך למלא את גלגלת מפה עד החזה. אבל אם הכלים נשברו, אז כבר אי אפשר למלא את המקום הזה. ולכן היה צריך לעשות גם תיקון כנגד הקטנות, כנגד זה שהראש חזר לקטנות, היה צריך לעשות תיקון. בעולם הצילות, עתיק עשה את התיקון לראש די נקודים, תיקון לא קשה כל כך, אבל עשה שם תיקון, ומי שעשה תיקון לזד די נקודים, זה אריך אנפין וכל שאר פרצופי הצילות. ומי שעשה תיקון שליש תחתון, זה הנשמות שיצאו בבריאה, יצירה ועשייה, שזה נשמת אדם הראשון, ואחרי שהוא נשמר, עם ישראל צריך לעשות את התיקון בחלק התחתון, וסגמר תיקון גם עולמות, גם שאר אומות העולם יצטרכו להצטרף לתיקון. שלב ראשון, ישראל. סיכום בנקודות. סיכום בנקודות לשיעור מספר 22, עמודים תקח, תקט. נקודה ראשונה. בעולם הנקודים יצא הראש בתיקון קווים של ימין, שמאל ואמצע, ולעומתו יצאו זת דנקודים בקו אחד ללא תיקון קווים. נקודה שנייה. תיקון קווים פירושו שישנו ימין שהוא רצון להשפיע ואמונה, ושמאל שהוא רצון לקבל
ודין או מדע. כאשר נעשה זיווג על בחינת הרחמים, אז מייחדים את הימין והשמאל. והוא נקרא קו אמצעי. נקודה הבאה. שליש, גר דנקודים יוצא במקום שליש עליון דנהי דאק, ולכן תיקן מקום זה. זד דנקודים יצא במקום שליש אמצעי דנהי דאק, והיות ונשבר, לא תיקן מקום זה. על כן יצא עולם הצילות לתקן מקום זה של שליש אמצעי דנהי דאק, כפי שנלמד בהמשך. נקודה הבאה. בגדלות הנקודים נתווסף אור של גדלות והתפשט על ידי זיווג דהקאה לזת דנקודים. אולם, היות וזה היה אור גדול, שבא לכלים קטנים, לכן גרם לשבירה. בסוגריים, ישנם עוד טעמים לשבירה שנלמד בהמשך. נקודה הבאה. גם הגרד הנקודים התבטל והסתלק אור הגדלות ממנו, היות ולא היה למי להעיר. כי נשברו הכלים. שאלמלא השבירה, היה נשאר האור בראש, כמו בגלגלת האבסג. שלמרות הביטוש, נשאר האור בראש. נקודה נוספת, בית התלבשות, טוב, לא צריך את זה בעצם, זהו, עד כאן היום, תודה רבה.